מטיב רב יצחק, מקשה רב יצחק, רב יצחק נפח, רב יצחק הנפח, נפח, נפח. זאת אומרת, כמו שיש רב יוחנן הסנדלר, כאן קוראים לה שם המקצוע שלו, כי חז"ל לימדו אותנו שכבוד לאדם שנהנה מיגיע כפיו. קראו לגדולי ישראל בשם המקצוע שלהם. רב שמעון הפקולי, שעסק בחבילות של חוט וצמר או פשטן ופקולי חבילות, או רב יוחנן הסנדלר, או יצחק הנפח. חשוב שנזכור את זה, שזה נושא שכנראה היה תקופה שהגויים זלזלו תמיד בעבודה, רק ברוסיה התחילו לחזור, להחזיר את הכבוד לפועל. לא יודע אם היום זה נשאר עוד משהו, כבוד לפועל. לא, ברוסיה דווקא לא אוהבים לעבוד, זה כבר הרגו כל האינציאטיבה, כל החשק לעבוד. כשהיה המהפכה הקומוניסטית, אז כיבדו את הפועלים. זה היה שקר, זה לא כיבדו פועלים, זה היה שקר. כיבדו בצורה מלאכותית. כן, אבל בעצם למעשה הרגו כל האנשים שאהבו את הלעבוד ולהרוויח, זה הרגו כל החשק לעבוד. נקו להם את הרווחים, אני מדבר על חשיבות העבודה כשלעצמה. עבודה זה חסד לעולם. כשאדם עובד, הוא עושה חסד לעולם, זה דבר גדול. אדם צריך להבין שכשהוא עובד, זה לא רק... אם אדם עובד רק אמצעי לפרנסה, אז הוא מוריד את זה לשפל. אבל אם הוא עובד בשביל... עם מחשבה שהוא תורם לעולם, זה דבר גדול. הסבא מסבודקה מספרים שהוא דיבר על השואב מים. השואב מים לכאורה הוא בעל חסד הכי גדול. אז עוד לא היה ברזים בבתים, היה צריך להביא מהבאר מים בקור, בחום. הוא אמר, למה הוא לא הצדיק הכי גדול של הדור? הוא אומר, בגלל שהוא חושב על הכסף. אבל אם הוא היה חושב באמת לא על הכסף, אלא על החסד שהוא עושה לעולם, אז אפילו שהוא צריך פרנסה, אז מותר לאדם להרוויח, הוא צריך לאדם להרוויח, הוא צריך פרנסה. אבל תלוי מה אדם חושב. אם אדם חושב שבזה שהוא עובד, הוא רק מרוויח כסף, אז הוא מצמצם את זה, מגמד את החסד שהוא עושה. לעומת זאת, אם הוא חושב שהוא עושה חסד לעולם, עוזר לעולם, זה דבר גדול. אז רב יצחק נפחא שואל שאלה. הרי גיד אנשים... מה עם שתי היום שמלמדים בחולים רק ללמוד, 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 ולעבוד? אנחנו צריכים לחנך את האנשים ככה. עבודה זה קדוש. תורה זה קודש קודשי. לא שעבודה זה דבר שלי, חלילה. עד רבה, עולם חסד יבנה את זה, נאמר גם על זה. אסור לזלזל. לכן אני אומר שחז"ל כאן לימדו אותנו יסוד גדול, קראו לרב יצחק בשם המקצוע שלו, נפחא. הרי גיד אנשי, דרך מנה אמר, כן לא יאכלו בני ישראל את גיד אנשי, ותנאי שולח אדם ירק לנוכי וגיד אנשי בתוכו, כדי שומר כמובן ניכר. זאת אומרת, אין איסור הנאה, אני נותן את זה לגוי. מותר בנה שמותר לשלוח אותו עם הגיד. יש לי קצת בעיה מסוימת. הגיד כשלעצמו, אין לו, הוא לא, אין בגידים ונותן טעם. הוא לא שווה, הוא לא ראוי לאכילה, הוא הגיד שלא אוכלים אותו. אבל כנראה בכל זאת זה נקרא הנאה, כי עיקר המתנה זה הבשר, ולא הגיד. סביב, בשר מסביב. אולי זה בכל זאת מראה שזה קצת יותר גדול. אם היה מוציא את הגיד, היה פחות כמות. אז הטיפה הזאת מחשיבה את זה להנאה. כי השאלה מה כאן הנאה, זה לא שווה כלום. הגיד לא יאכל. זה גם מותר לשלוח לגוי גיד אנשי? מותר לתת לגיד אנשי. מתנה? מה? מתנה מותר לתת לגוי. מתנה, לא, כתוב פה, הוא שולח לירך. זאת אומרת, זה כבר דיברנו אתמול, שמדברים פה במקום שמותר לשלוח לו מתנה, אם בגלל שהוא גר תושב, או בגלל שהוא... כשלום. כבר דיברנו אתמול על העניין הזה.
דיברנו על הנושא הזה, איך מתנות יש כאן. אז פה גם כן אפשר לומר ככה, או שזה סובר כמו רב מאיר שמותר לתת מתנות ולא כרב יהודה. השאלה שלי הייתה, איפה ההנאה כאן מהגיד? אולי בגלל שזה מגדיל כאילו את הכמות הבשר. אפילו שגיד, אין בגידים בנותן טעם, זה לא שווה כלום לאכילה. איפה ישראל מקבל הנאה מזה? כן, מה ההנאה של ישראל כאן? אני רואה, זאת אומרת, כאילו נתן לגוי חתיכה יותר גדולה. אם היה סוף הנאה, היה צריך להוציא את זה, זה היה כמות קצת יותר קטנה. הוא לא מוכר, הוא סתם נותן לו מתנה. פה אומרים שנותן לו מתנה. תראו, ההנאה שהוא יכול לתן, גם זה... כאן לא חוששים שמה יחזיר את זה ליהודי, והיהודי יאכל את הגיד הנשה, כי היהודי רואה שלא הורידו מזה את הגיד הנשה. ההנאה, זה אני חושב שזה בגלל הכמות יותר, זה נראה יותר מלא. הנאה של העין. כן. הכוונה ככה, פה מדברים שיש חשש שיהודי יראה אותי, נותן את זה לגוי, וכיוון שהיהודי נותן את זה לגוי, ולא לא נותן כאן בימה שלמה, אני חושב ככה, אם היה נותן בימה שלמה, אז היהודי היה בטח חושב שזה טריפה, ולכן נותן את זה לגוי. אבל כיוון שאני רואה כאן ירך, חתיכה, זאת אומרת, את כל הבימה שמרתי לעצמי, ואני נותן לו חלק, אז הוא ימין שזה קשר. אז יש סכנה שיהודי יראה את זה ויקנה את זה בחזרה ממנו. ואז אסור לי לתת לגוי דבר שיכול להיות שיהודי יקנה ממנו. כיוון שיש חשש לקלקול, כאן הגמרא אומרת שאין חשש לקלקול, כי הגיד, רואים שלא חתוך, אז יודעים שעוד לא הוריד את הגיד מזה. זה נקרא שמקומו נקטר. אז אין חשש שיהודי, אפילו אם יהודי יקנה ממנו, ידע שצריך לנקר את הגיד. השאלה, איך מותר בהנאה? להלכה, אנחנו פוסקים שמותר בהנאה, והרבן יונה לא סובר ככה, בשערי תשובה. לא יודע למה, איך הוא למד. מה הנאה? איזה הנאה מקבל היסטוריה בזה? איזה הנאה מקבל? אני אומר שהגוי מחזיק לו טובה. או שהוא מוכר את זה, הגוי מחזיק לו טובה. סתם מכניסים טובים, עובדי מכניסים טובים. כיוון שהגוי מחזיק לו טובה, יחזיק לו טובה על זה, וכיוון שהוא מחזיק לו טובה על זה, זה נקרא נאה, שאתה משתמש בזה. זה נקרא נאה. הוא סובר, אמרת הגמרא, איך, למה למותר בנה כתוב לא לאכול? וזה קשה לרב אברהם. שרב אברהם אמר, כל מקום שכתוב לא לאכול זה כמו כולל איסור הנאה, אז איך מותר לשלוח את זה לגוי? ואת הגמרא, כסבר רב אברהם, כשהותרה נבלה, היא וגידה הותרה, או חלבה. כשהותרה נבלה, היא חלבה וגידה הותרה. כשהתורה אמרה, לגוי, לנוחית אם תיתן, אז התכוונה לתת את הכל. אז מותר גם החלב וגם הגיד. אין יכלים אדמה יש בגידים בנותן טעם, אלא מה בגידים בנותן טעם, מה יקרה למימר? נימר שאומרת ככה, מי אומר שהתורה התירה את זה? כי התורה לא... התורה מרתן את זה לגוי, את הבהמה, כי הבהמה היא ראייה, אבל הגיד לא ראוי לאכילה, זאת אומרת, אין בגידים בנותן טעם, זה לא נותן טעם. אז מי אומר שהתורה התירה את זה? התורה פשוט לא הייתה צריכה להתיר את זה. מאותו פסוק שתשלח את הלגוי לנבלה, אז אפשר ללמוד. זה לא נקרא נבלה, זה סתם כמו עצם. אז מי אומר שזה התיר? מבנייניו. מה שאתה לא אוכל, אתה... מה שהתורה התירה, מה שאתה לא אוכל תן, אבל גידים שאתה לא אוכל, הגוי גם לא יאכל, אין לי ראיה שהתורה התירה את זה. נבלה גם אתה לא אוכל, טריפה גם אתה לא אוכל. כן, זה אבל נכון, אבל זה התורה אמרה, מה שאתה היית אוכל בטריפה ועכשיו אתה לא יכול לאכול בגלל האיסור, תן את זה לגוי.
אבל אם את הגידים אתה בין כך לא אוכל, אז מה שהתורה אומרת אין לגוי, היא לא התכוונה להגיד, כי הגיד לא מתחשבים בו. אומרת הגמרא, מה המשמת לדמרן בגידים ונותן טעם רבי שמעון? מי אומר ש... הדתניא אוכל מגיד הנששת בימת מאה, רבי יהודה מחייב שתיים, גם איסור גיד וגם איסור נבלה. רבי שמעון פותר, אומר שיש רק נבלה ולא, אין כאן. רבי שמעון פותר, השאלה מה הוא פותר? לכאורה הוא פותר לגמרי, מה שהוא אומר לגמרי. לא רק פותר אותו מדין... מדין גידים, או מדין נבילה, ושניהם כתוב, למה אומר, תראו את רש"י. רב שמעון פותר לגמרי מבהמת מאה, למה? מבהמת מאה פטור לכסבלן בגידים נותן טעם, אז זה לא בשר. אז זה כאילו סתם לא עצם. הוא מגיד, למה פטור, למה? דחי אז רחמנה להגיד איך זה בשרה מותר, עדיין בימה טהורה. ככה משמע, תגיד לו, תאכל את הבשר, תאכל. אבל טמאה שבין כך אתה לא אוכל את הבשר, אז לא יזהר להגיד. כך מפרשים ומגיד אין השם. רבי שמעון חינם לאסור להגיד את טהורה אפילו בענה, אנה לא תאכלו איסור ענה, משמע, שהותרה נבלה בענה היא לא הותרה. זה לא בכלל נבלה היא, אבל הרבה יותר מותר, משום סבר היא בגידים נותן טעם, זה כנראה בשר, אז כשהתורה התירה את הבשר של הנבלה, זה גם נגיד, זה נקרא בשר של נבלה, לרב שמעון שזה לא בשר של נבלה, זה אין בזה טעם, אין הכינה. ומעניין שרבן יונה פסק כרבי שמעון ולא כרבי יהודה. בשערי תשובה הוא פסק ככה. עכשיו, מה שדיברנו פה בקשר איך אדם שולח מתנה לגוי, אנחנו צריכים לראות את זה בתוספות. אנחנו אמרנו מצד הסברה, פשוט מדברים פה במקרה שמותר, בגלל שהיה גר תושב או דרכי שלום. או דרכי שלום, אנחנו נראה את התוספות מדבר על זה ואנחנו צריכים לראות את התוספות. למעשה מה שאמרנו זה נכון, בתוך התוספות נמצא כבר את החלק מהדברים האלה, אבל כדאי שנראה את הדברים האלה בפנים. בוא נראה את התוספות בפנים. אותו אתה משליך? לא, רבי שמעון. רבי שמעון. תוספות רבי שמעון. רבי שמעון אמר מייסר עשה בהנאה, שאומר באמת רבי שמעון סובר שזה אסור בהנאה, בגלל שהוא סובר שאין בגידים בנותן טעם, ואין מי שיתיר את זה, אז נשאל את זה, ראיה לרב אבאו. כתוב לא לאכול גיד, וזה ראיה לרב אבאו שאסור בהנאה באמת. למה דתניא יגיד אין השם מותר בהנאה, דיבר רבי יהודה, רבי שמעון אוסר? לא. וממילא רבי שמעון יוצא שהוא סובר כי ברב אבאו. נקרא את התוספות. רבי שמעון אמר מייסר עשה בהנאה, משמע דאי שולח ירא לנוחי, זה הולך לפי רבי יהודה. כשהריבה, הרב יהודה סובר שאסור לתת להם מתנת חינם, כמו שלמדנו פה. אני לא יודע למה הוא מביא מהגמרא בעבודה זרה, הוא מביא, גם מפה ראינו את זה. לנוכרי במכירה. אפילו לגר תושב למדנו פה, זה קצת בעיה. שהם זה הגר תושב, לגר אשר בשורכת התנהנה, לא, למכון לא אוכל, למוכי, כן, אני לא יודע, לא, לא מבין למה תוספות מביא ראיה ממסכת עבודה זרה, אבל לא מביא ראיה מכאן. תזכרו מה למדנו אתמול. אתמול למדנו פה, כתוב פה, רבי יהודה אומר דברים ככתבם, שצריך את הנבלה למכור לגוי ולא לתת לו את זה מתנה, לגר אשר בשורכת, לגר תושב תיתן מתנה. ויש לומר, אומר תוספות, מה שאנחנו אמרנו, דאמר אתה ממאי השלום מותר מפני שהוא כמחול לו, כי זה דרכי שלום, יש לו תועלת בזה.
עכשיו יש שאלה מעניינת מאוד כאן, איזשהו מבין פשט בגמרא בחולין. יהיה כתוב פה חידוש מאוד גדול, אבל המשך של התוספות הזה, שזה מין, זה מסביר את זה שזה לא חידושים. הקשה, בידו, אולי, נשאט, זה יכול להיות רב יהודה, רב יהודה סובר בגיד הנשא, שגיד הנשא עשו לבני נוח. קבל לפני עיוור לא תיתן לשאול. הוא למד, רידו אולי, שלמד חידוש מאוד גדול. הוא למד. מה פתאום זה יגיד הנשא, זה... הוא למד כפשוטו שבני נוח עשו, אז מילה גם בו יעשו. כיוון שכשהיהודים היו בני נוח, היהודים לפני מתן תורה היו בני נוח, וזה כבר נושא חשוב מאוד לדבר עליו. יש שאלה גדולה מאוד. המשנה למלך יש לו ספר פרשת דרכים. מכירים את הספר פרשת דרכים של המשנה למלך? עכשיו, המאמר הראשון שלו, הוא עוסק מה היו היהודים, מי אברהם אבינו עד מתן תורה. אם היה להם דין של יהודים או דין של בני נוח. זה מחלוקת, לא? זה מחלוקת בין האחרונים. אבל לבחורה זה גמרא מפורשת. למה אומר זה מחלוקת האחרונים? אני כעת לא זוכר שהוא יביא את הגמרא הזאת גם כן, ואני לא מבין למה לא מבין את הגמרא הזאת. כאן כתוב שזה התוספות כאן. התוספות מסביר שזה לא בני נוח, זה רק יהודים שהיו כבני נוח. מרי דלא כשמידי, דלא כשר אלא לבני יעקב. יעקב דווקא קודם מתן תורה כבני נוח, זה לא אישות בסיני. אבל מה גיד הנשא? אין שם אלא מן החי, זה סתם, זה אין מין גיד הנשא. לא, זה דין מיוחד. הוא למד שזה דין מיוחד, כיוון שאצל יעקב אבינו היה העניין הזה, זה נאסר כללית לבני נוח, ומלך לכל העולם, הוא הבין שזה נאסר לכל העולם הגוי גם כן. אבל יש כלל שמה שאמרו פעם שנייה במעמד הר סיני, זה... זה מה שתוספות מסביר כאן. גם לזה, גם לזה, אבל שלא... לא, לכן אומר תוספות שזה... שזה הכוונה, זה תוספות מסביר. מה שאתה אמרת, זה תוספות אומר. הרי זה לא נאמר עוד הפעם בהר סיני, וכיוון שלא נאמר בהר סיני, אז אנחנו רואים שזה נאמר לישראל. אז מה הכוונה בני נוח? ליהודים שהיו אז דינם כבני נוח, אבל תוספות מפורש יוצא שדינם כבני נוח היה לפני מתן תורה. כך קוראים להם בני נוח. אז אני לא יודע מדוע הם... יש בזה מחלוקת. הרי רגילים גם לומר, שזה היה מחלוקת בין יוסף והאחים. כן. ששם מה שהיה, הם אכלו מפרחסת כמו בני ישראל. הוא טען שהם בני נוח, אז לכן הוא אמר שהם חשודים עליהם לא מן החי. אני לא יודע, לכאורה, הגמרא זה גמרא מפורשת, שהם בני נוח. אפשר להגיד, אולי קראו להם בני נוח, אבל הם לא בני נוח. צריך לדחוק קצת ולומר שהכוונה הם נקראים בני נוער בשעה שדינם לא היה בני נוער, היה דינם כישראל. ובכל זאת נאסרו עוד לפני, ככה הם קימו את התורה רק, את התורה הם קימו מרצון, כמי שאינו מצווה ועושה. אבל נגיד אנשי אסור להם בתור הלכה. נמשיך. עכשיו שואלת הגמרא והרי דם. על דם כתוב, אחרונה אמר כל נפש מכם לא תאכל דם. זאת אומרת, לפי רב אבהו, צריך להיות איסור הנאה בדם. אסור שאסור לאכול דם. אז מילא זה גם הנאה. מתנן, ולעומת זאת כפוך. הפוך, אלו ואלו מתערבים בעמה ויוצאים לנחל קדרון. הדמים של בית המקדש שהיו יוצאים לנחל קדרון, נמכרים לגננים לזה, ואלו מעלים בו. יש בזה דיני מילה, חכמים הקדישו את זה, ואדומי לאסור, בלי פדיון. נמכרים לגננים, הכוונה היה פדיון של הקדש,
ואם לא פדו את זה, אז יש בדין מילה, אז רואים שמותר ליהנות בדם. אבל מה לפי רבי ברגע הבאו, זה סימן של הלכה. כל מקום שנאמר לו, אחד איסור אכילה, אחד איסור ענב, כתוב שזה הלכה. פה זה כבר לא הלכה. למה? לפי רבי ברגע פה, כל מקום שנאמר, לא יוכל את זהו, גם ענה אסורה. נכון, זה שואל... פה מיורים שדם לא... זה הקושיה של הגמרא, למה באו? הקושיה הרבה באו, למה מותר בהנאה? הרי הכתוב פה לא תוכלו ויצא להיות אסור בהנאה, זה הקושיה של הגמרא. את הרצת הגמרא שפה יש יותר מיוחד, כי מה שכתוב על הארץ יש בחנו כמים. מה המים מותרים? עבדה מותר. זו השאלה, וזו התשובה בגלל שכתוב שזה דומה למים. דומה למים. אם דומה למים, אז כמו שמים מותר, שאת הגמרא, מה זה דומה למים? הרי יש מים שאסורים, לא כל מים מותרים. מי אמר לך להדמות את זה למים המותרים? אולי מים האסורים, כי יש מים שמתנסחים על גבי המזבח. אמר רבא באו, כמים. הכוונה, מה זה מים? סתם מים, רוב מים, רוב מים לא קדושים. שאת הגמרא, מי זה רוב מים? איך כתוב לך איזה מים? אתה אומר שרוב המים, כי סתם המים זה רוב המים לא קדושים, לא כתוב לך, אתה יכול להיות שמדברים על אולי על כל המים, וזה אולי דווקא מייחד את זה, כיוון שזה... דם זה קשור למזבח, הרי אחד מהסיבות שאסור דם, כי זה הולך על המזבח, זה כבכורה. אלא מה רבה שיקמה, אתה מסביר רבה שבגלל שמים כיוון שכתוב תשפחל כמים, זאת המים שנשפחים ולא מים שקדושים ששמים אותם על המזבח. מים הנשפחים ולא כמים הנסחים. האם אולי כמים הנשפחים לפני עבודה זרה שזה אסור בהנאה, בגלל תקרובת עבודה זרה, את אמנם הנסוחי יקרה דכתיב אשתו יין נסיכה. רגע, שפכו את היין בתוך המזבח, נכון? כן. נו, אז אותו יין אפשר אחר כך להשתמש לו, להשתמש לגנות לזה? אותו יין? היין הזה... אותו דם, אותו דם. אותו דם, בוודאי, אותו דם נשא מצוותו, מצד הדין תורה הוא אין בו מילה. תקראת, אם אתה רוצה להבין מה שאתה שואל, אז התוספות מסביר את זה בהרחבה. בוא נקרא את התוספות, כיוון שכך רציתי לדלג על השאלה הזאת. הרגמן ששארת את זה, אני אקרא לך את התוספות. מועלים בהם, אומר תוספות מדרבנן, ולא מדרבנן. למה? זאת אומרת, חכם, לכן אני נתגשתי קודם, אולי לסומתם למה שאמרת, אמרתי שחכמים הקדישו את זה. חכמים הקדישו את הדם כדי שלא ישתמשו בו רק על ידי פדיון. אומר תוספות מדרבנן, ולא מדרבנן. למה? ובסוף הוציאו לו, בפרק הוציאו לו נעימה, כתוב אין לך דבר שנעשה מצוותו מעלים בו, כן? והמצווה נעשתה לשפוך על המזבח, וזה גמרנו, וזה יצא מקדושתו. אומר רידן במילה פרק... אז גם מים, גם יין, גם דם, אחרי שזרקו את ה... פשוט ככה. זהו, נגמר, המצווה נגמרה וזהו, אפשר להשתמש, אפשר לה... מאותו יין, מאותו מים, מאותו... נכון, אבל לא, אבל חכם תקנו. אומר היא, זה במילה, תנו רבנה, מועלים בדמים, דיברה מרב שמעון, אומרים, לא, אין מילה. המחלוקת שלהם, אחרי שיצא פה, קודם. מה אתה עושה? תאמין מרב שמעון, משמע. לכאורה, מהתורה, מה אתה עושה? לא, יש גם שם מחלוקת. ולחזקיה, למה ילך את היקש דם למים? משמע צריך את זה? בשביל מה הרב הבא הוא, התורה אמרה לנו כמים, תשפכנו כמים, בא להגיד לנו שמותר בהנאה, כי צריך להגיד לנו שמותר בהנאה, לכן התורה השתתה את זה למים.
אבל חזקיה בשביל מה התורה השוותה את זה למים. וכדרכי ברבה, יש דבר אחר שזה מלמד אותנו. מניין נדע כדי שבשן המרשי, שנאמר לא תוכלנו על הארץ, יש בחד כמים. דם שנשפח כמים מרשי, שנשפח כמים אינו מרשי. לגבי קבלת תומה, דם קודשים שנשפח על הבשר, לא מכשיר אותו. יש אומנם... דם קודשים שלא מכשיר. אם זה נשפח על חולין לכאורה, כי אם זה נשפח על קודשים לא צריך, כלומר שיש שידת הקודש. לא צריך לחשר לכאורה. טוב, על כל פנים, זה בא להגיד לנו שזה, אם נשפח על אוכל, על איזה אוכל אני לא מדבר, כי יכול להיות שבכוונה אוכל חולין. כי אוכל קודשים, לכאורה יש חיבת הקודש, חיבת הקודש לבד, סיבה שיקבל תומה. בוסר או גולם, לא אוכל גמור. לפני שבעל המים עוד לא נקרא אוכל ממש. אני אקרא אוכל ממש רק אחר שבעל המים, או דם או אחד מהשיבת המשקים. אז בא להגיד לנו רק דם כזה ששוכחולים, ששוכחים אותו כמים, הוא מכשיר, אבל דם של קודשים לא מכשיר. מה שאלתך עכשיו? אז פירוש כמים שזה, אם זה דם מהקרבן, זה לא מכשיר אותו קרבן. כי לא שוקרים אותו כמים. דם שלא שוקרים כמים... מה זה כמים? מה לא שוקרים כמים? מה זה צורה של... לא, הכוונה שאין לו, לא צריך לשמור אותו. את הדם של קודשים אתה צריך לשמור. אתה צריך לשפוך את זה למזבח. פה אתה שופר את זה כמים, כי בלי... עניין לשמור אותו. אבל שומרים רק רביעית ראשון מהלומי הזה, לא? את הכל הנהלי. כל הדם שומרים? לכתחילה אנחנו... בעבודת יום הכיפורים כתוב שם שהכהן הגדול היה עושה... מלך שכתוב שם שאת הכל. אם אני לא טועה, מכתחילה יש עניין כל היה דם. מניין לדם קודשים, שאינו מכשיר שאמר כבר תוכנן על ארץ לפרנת כמיים, דם שנשפר כמיים, מכשיר שאינו נשפר כמיים מאשר. והרי אבר מן החי, כרטיב לא תאכל הנפש של הבשר בתניא, רב נתן אומר מניין שלא השית אדם כוס יין לנזיר. עבר מן החי לבני נוח, תלמוד את העיוור לא תיתן לשאול. אז אני לא מת, לבני נוח אסור. אבל רק בגלל ש... למה אסור לי להשית לו? בגלל שבני נוח אסור לו לאכול. אבל אם היה לבני נוח מותר לאכול, היה מותר להשית. ממילא אני לא מת. שלכלב מותר, כי כלב אין איסורים, אז מותר, ואף אחד שאני נהנה מכך, שאני נותן לכלב שלי לאכול את העבר מן החי, מותר. אתה גמר שאני עבר חי שזה גם כמו דם. כמו שהיתר של דם, אז יש איזה היתר של עבר מן החי. תכתיב רק חזק ובית לאכול את הדם, כי דם הוא הנפש. ולחזקיה למאי, הלכתי, התקיש עבר מן החי לדם. אמר לך דם עוד התקיש עבר מן החי. מה עבר מן החי אסור? הדם מן החי אסור. איזה זה דם הכזה שהנפש יצאת ממנו? למי זה אסור? לגוי? צריך להבין ככה מה הכוונה.
רש"י לומד שזה בא ללמד אותנו על היהודים. אני הייתי אומר, אם זה הוקש לייבא מן החי, לכאורה צריך היה להיות גם לגוי. יש מחלוקת, אם דם מן החי אסור. דם לגוי. דם? דם שמן החי. אתם יודעים שבאפריקה, שאין להם הרבה אוכל, מה הם עושים? חסר להם אוכל. הם עושים חור בפרה, ממלאים כוס מהדם שלה ושותים את זה. זה מסביר. משלים להם הרבה ויטמינים, חסר להם בגוף. אם זה מותר או אסור. אני מתלבט, למה רש"י לומד שזה הולך על יהודי? אני הייתי אומר שאם זה, אם זה מוקש ליבא מן החי, לכאורה צריך להיות אסור גם לגוי. וזה אצלי... ניקח לו בין... למה כתוב פילו? רבי נחנן לא אומר כך, תסתכל מה רבי נחנן, הוא באמת אומר ככה. עבדה מן החי אסור לאכילו לבני נוח. אבל כתוב לאכול דם, אבל כתוב לשתות דם. לא משנה, כי הדם מיד נקרש. עושים מזה נקניקיות הגויים מדם. רש"י לומד שזה הולך על יהודי. תראה איך רש"י אומר, מה יבא מן החי אסור באיסור אמור בו, דם מן החי אסור באיסור אמור בו, כלומר כרת משום דם, גמור, משום, מה עוד יתאם מרק חזק לאכול את הדם? זה הולך על הדם של זביחה אסור, או דם הכזב מותר. אבל להגיד לנו שזה אסור כמו דם של שחיטה, וזה נאמר על יהודי. איזה דם משום חי? דם נפש. אז רש"י למד שזה הולך על האיסור, או אני לא יודע אם רש"י אומר איסור גם על יהודי, תראו את ההבדל בין רש"י לבין חנן. רבן חנן מדבר באמת שלפי זה אסור לגוי גם כן לאכול דם. וזה לא פשוט, אנחנו פוסקים להלכה שגוי רק אסור בשר ולא דם. כמו שהרבה פעמים שואלים, אתה, יש לו פצל לאיזה סיילת, אז הוא עושה ככה. דם בן אדם זה לא אסור, זה רק אסור משומרת עין. לא, לא, זה רק אסור משומרת עין. זה דם אחר לגמרי. השאלה היא כאן, על מי מדברים? רש"י לומד שזה בא לומר לנו שיש איסור כרת ליהודי. רגע, לגמור את זה. אז הוא יכול גם, אם זה בן אדם אחר שזה פצע, הוא יכול לעשות אותו דבר מדם שלו, לפצע שלו? כן, דם שיצא מהפצע אסור בגלל מלית עין. דם שעדיין לא יצא מותר. שלא רואים את זה. בגלל שזה איסור של מלית עין. תסתכלו את רבי נחנן, אבל רבי נחנן באמת זה נראה לי מאוד הגיוני. אב דם מן החי אסור לאכילו לבני נוח. אסור לאכילו... כן, כך יוצא. ואיזה זה דם? איזה זה דם הכזה שאני שומע את זה, זה מה שקורה. זה בא להגיד לנו גם שאצל יהודי אסור, זה רש"י לומד שזה בא לומר לנו שעל היהודי אסור. אבל איזה דם? רש"י רביעית, לא יודע למה רש"י לא יסביר. רגע, רגע, איזה דם זה רביעית ראשון שעושה אחרי שחיטה. לא, אבל פה מדברים הכזה, הכזה זה לא שחיטה. דם הכזה, שנפש זה לא, תראה את רש"י. תקרא את הרש"י כאן, איזה זה? תקרא בכל. איפה זה? איזה זה? כלומר, על איזה דם מן החי אסור? הרי כל דם אסור. על הכוונה, משום דם, הדם הנפש כתיב, הדם הכזה של בהמה שהנפש יוצא בו. יש דלת מינים בהיקז, כדמרים בכיתות, בתחילה שותת, בסוף מקלח, אחר כמה שסופו שותת. יש מהם שאין הנשמה יוצאת בו, יש מהם שאינה יוצאת בו. בא להגיד לנו מה זה אדם שהנשמה יוצאת בו, כל מה שמקלח. זה איסור. יש דם האיברים שזה רק בלאו, ודם הנפש זה בכרת. זה בא להגיד לנו שזה לא נקרא דם האיברים, זה דם כרת, דם הנפש, שזה כמו זביחה. רש"י אומר דם הכזה מותר, זה קשה לי קצת. מה זה דם הכזה מותר? הייתי אומר דם הכזה זה לא מותר, אלא הכוונה זה כמו דם האיברים שזה רק לאו. רש"י אומר, הייתי אומר שדם הכזה מותר, אולי זה הכוונה לבני נוח. מה זה דם הכזה לבהמות? מה לבעלי חיים? עושים. מה עושים? עושים
חור בגוף ונותן לגוף לזרום דם. סתם. כמו שתורמים דם, ואם אתה לא עוצר... לבריאות, למה? לרפואה? מה זה? לבן אדם זה חלק מרפואה היה כזה. מה זה? אני משתמשים בזה, אני אומר לך שבאפריקה שותים את זה. שותים את הדם. אני לא הבנתי את הרשי, שרשי אומר שדם ראשון הייתי אומר שמותר, זה לא יותר גרוע מדם האיברים שזה בלאו. אני מתקשה בלשון הרשי הזה, גם הרשי אומר, הייתי חושב שמותר, זה לא, לא יותר גרוע מדם האיברים. מה רש"י אומר, הייתי חושב, רש"י משמע ככה, מה שלא דם הנפש, מותר, רק דם הקדש שהנפש יוצאת בו, אבל משמע ממנו, זה תמורה, זה לא יכול להיות, כי זה דם איברים. אבל דם הקדש מותר, הייתי חושב שמותר, למה זה לא גרוע מדם האיברים שזה סור? אולי זו הכוונה, בטעות הייתי חושב ככה, אבל באמת אחרי שזה, אנחנו רואים שזה אסור. אבל מה אסור? רק דם, דם שהנפש יוצאת בו. מאיפה אני יודע דם אחר? אפילו שאני לא יודע, אני מתקשה ברשי הזה. לא זכיתי להבין את הרשי כאן. הייתי אומר, שלא חייב כרת הייתי אומר, צריך לכתוב ברשי. אבל הרשי אומר מותר, דם הכזה מותר, זה אני לא מבין. לא יודע ליישב את זה. גם אני לא יודע אם רשי דיבר על בן נוח, אז אולי אפשר להגיד שכוונה מותר לבן נוח. ורק דם הכזה אסור לבן נוח. שנפש יוצאת בו. כמו רבן חנן, אין החינם, זאת אומרת, מכאן יוצא עם הגמרא הזאת, שבן נוח אסור לו לאכול דם, שנפש יוצאת בו. נו, אסור לאכול דם של נפש. כך יצא פה. כי אנחנו אומרים ככה, אבן מן החי, הפוך, לפי חזקי אמר, אבן מן החי אסור, אף דם מן החי אסור. איזה זה דם הקדש של נפש יצא פה.
מציין פה רמב״ם, אני יודע, אני אין אחר כך ברמב״ם לראות אם הרמב״ם קישר את זה לבני נוח. הוא מציין רמב״ם פרק במחלות אסורות. כל פנים פה כתוב מפורש שאסור לי להשיל בו איתו. לא יושיט אדם אבן לחי. אז מה שהבן חנאי אומר זה הלכה, לא תדם, לא תדם לגוי. ככה, לפי רב חזקיה, לפי רב אבאו, לא, אין ראיה כזו. אם אנחנו פוסקים כרב אבאו, אז לא. אם אני פוסקים כרחזקיה, אז אנחנו נאמין. בסוף הסוגיה צריך לראות אם אנחנו פסקנו כמו רב אבאו. בפשטות אנחנו פוסקים כמו רב אבאו. לכאורה, תלוי. רב יהודה אומר, בגלל, הוא תורה לא בגלל, שנינו נקרא. כשתורה נבילה אותה, יש את המיוחד. לכאורה אנחנו פוסקים כמו רב אבאו. אם אנחנו פוסקים כמו רב אבאו, אז כאן מדברים יותר להנאה מדם, ולא מדברים על איסור לגוי. לא מדברים על איסור לגוי. יואב, אבל אם כתוב לא יאכל, אז זהו, זה איסור הנאה ואיסור אכילה. מה כתוב עליו? אבל לא יכול, זהו. בסופו של דבר, הגמרא אומרת שכמעט בכל המקומות, אבאו ורב חזקיה, שניהם אומרים אותו דבר. להלכה. להלכה. ההנחה שלהם יוצאים באותו דבר בכל מקום, ואני ממש שואלת עד מה ההבדל ביניהם. בסוף הסוגיה אנחנו צריכים לדעת איפה ההבדלים ביניהם. אחד ההבדלים ביניהם לכאורה יוצא פה, וזה גם מתפלא בגמרא. כך תסתכל פה בדף. אני רק תסתכל בדף. תסתכל בעמוד 46. בין עמוד המאגר, מיכדי, בוא נסתכל. מה זה? בוא נראה, זה חף. כאן, אתה רואה איפה האצבע שלי. שליש התחתון, מרדי, בין אמר אסורים בנעמי ביניי, אי כביניי חמי שיש כתוב בעזרה, חזקי הסבר לא יחל למיעוט אני, אז אותו למיעוט החונים שיש כתוב בעזרה, אבל באו סבר אמר החונים שיש כתוב לא דבר הייתה, אבל אני חושב שהיה צריך להגיד גם את ההבדל הזה, שאם ידגו אם אותה או אסור, זה אני לא יודע לענות על הקושייה הזאת. גם זה הבדל. לפי רב אבאו הוא אנחנו לכאורה לא מקישים את הלב מן החדם לעבר מן החי, יש לנו את ההבנה. עבר מרוצות, גם מן החי יפגש לדם, כמו שדם מותר, גם מן החי מותר. ולפי חזקי, אז בוא נגיד לנו שזה אסור, שזה נקרא עבר מן החי, כי דם מן החי יש אסור. לא יודע למה גמר לא הביא את זה גם כן. לא תפסתי לך, חרום לא תפסתי. הגמרא מחפשת, מה יוצא לנו? אין לי פה מספרים, 46, מה, איפה אני נשאר? פה, בשליש התחתון. חב ב? לא, ב-46. אין לי פה, אין לי פה, אין לי פה, אבל חב ג' עמוד ב. חב ג' עמוד ב. מירדי. למטה. כן, אפשר את זה בשלי, שליש התחתון. מירדי, שאתה כבר... בין למה, בין חזקיהו, בין רב אבאו, אסורים בנה, אז מה ההבדל? מה אכפת לי מאיפה אני לומד את זה? מה ההבדל אם אני לומד את זה ככה, לומד את זה ככה? הגמרא מחפשת הבדל, והגמרא מצאה הבדל בחודש של שירותו בעזרה. אני שואל למה הגמרא מביאה רק את הדוגמה הזאת? למה הגמרא לומדת את הדוגמה שלנו? שדם מן החי אסור לגוי. למה הגמרא לא מביאה את זה? סימן של מה שלמדנו פה זה לא נכון.
גם לרבן, גם לרב חזקי היה צריך להיות אסור, וזה... זה לא נח, לא להלכה ככה. גוי, לא אסור דם. ורק... רק קיבלו על עצמם איסור דם, אבל הם לא... לפי ה... מין... המנחם הזה היה מפנו. קיבלו על עצמם, כמו... הבחנינה בן גמליאל. הוא לא שיש לי איסור כזה. זה קושייה גדולה שאין לי צירות עליה. לכן רש"י באמת תראה שזה הולך על יהודי. ועל יהודי זה ככה הלכה באמת, אין את זה. אבל רבי נחנן אלא מה שזה לא אומר גוי, אז זה קושייה גדולה. למה הגמרא לא מביאה את החילוק הזה? מה פירוש קיבלו? היו לבני נוח, לגויים איזה... וכך הוא לומד שהם... הגמרא אומרת ש-30 מצוות קיבלו בני נוח על עצמם. הוא מונה אותם את המצוות. אחד מהמצוות זה שלא הולך לדם. זאת אומרת, לכתחילה לפי רב מנחם בן עזר, הרמה מפנו, לא ראוי לתת להם דם. לא מן החי. לא יודע, כמו שליהודים יש סנהדרין משהו כזה, זה לא היה משהו, ארגון מרכזי לגויים. אתה שואל אותי איפה הם קיבלו את זה, אני לא יודע לענות לך. באיזה מסגרת זה קרה, אני לא יודע. אבל כשאני לומד את הגמרא, אני צודק לכאורה, יש כאן דווקא מן הרב אבאו, זה אסור, זה פלוס גמר. נהפוך, חזקי הזה אסור, אדם לרבה או לא. אז למה הגמרא לא אומרת את זה דווקא מיני שניהם? לא יודע, זה קושייה גדולה. ולא יושיט, לא יושיט סתם שין, פשט בגמרא. תראו פה בתוספות, אבן מנחה, אלן תימא, כיוון בברכה, שנוכרים מהירי, שגמרא מדייקת בעשרת עבודה זרה, כתוב, לא יושיט ולא כתוב לא ייתן. לא יושיט אבן מנחה, הכוונה היא ברכה שייך לגוי מן כך. ואף על פי כן אסור לי להשיט לה. כי הוא קשה לו להגיע לשם, זה סטרי ודנר, זה נקרא. זה נמצא במקום שהוא לא יכול כרגע להגיע אליו. אז אסור לי לעשות את זה כי אני גורם לו שיוכל. קשה להגיד למה, הגוי לא יכול להגיע אל הבשר שלו, יש לו בשר, אבן מנחה היא במקום שהוא לא יכול להגיע. מבקש ממני, ייתן לי את זה. אז אסור לי לעשות את זה כי לפני עיוור לא תיתן לי שעות. אבל אם יכול הגוי להגיע בין כך, אז רק מסייע בדיוק בברירה, ואין דין מסייע לגבי גוי, יש דין לא יצאים, ואין דין מסייע, מסייע זה לא דנן. אז לא להפריע לו. אבל מסייע, מסייע הכוונה ככה, אם הגוי יכול לקחת את זה בעצמו בעיקר, אבל לא עשיתי לי כלום, רק עזרתי לו, הקלתי עליו. זה נקרא מסייע, מסייע זה רק איסור דרבנן, לגוי אין איסור מסייע. יש איסור שלפני עיוור, זה לא רק מסייע. מסייע שזה איסור קל, שזה רק איסור דרבנן, משמע שאת חכמים לא תקנו איסור כזה על יהודי לסייע. אז מותר ליהודי לעזור לו? לעזור לו אם הוא יכול לעשות את זה.
אם אסור לכל ילד מלחי, מה אני עושה? מה יהודי עושה? הוא ביקש ממני את הילד מלחי שהוא לא יכול להגיע אליו, תן לי את זה. אני יודע שאסור לו. והוא לא יכול להגיע אליו בשר. אז יש כאן בשר ילד מלחי שלו, והוא לא יכול להגיע אליו, הוא ביקש, תן לי את זה. אסור לי להשאיר לו. תקשיב אותו בעבירות. לפני עבירות ואין בשעות, גם הוא יסור. אבל אם הוא יכול להגיע בין כך, נותן איסור לפני עבר, יש רק איסור מסייע, ואיסור מסייע לבד לא מספיק. אם הוא יכול להגיע בעצמו, מבקש מיהודי. לעזור לו, מותר, נכון מותר. איך, הרב תמיד מלאכה שמחיים לו ללמד את הגויים שלו בסוף לנאור. אולי לא יודע בכלל שאסור לו. אני יכול לכם להגיד שזה אסור לך? כן, בוודאי. אז אני לא עוזר לו, היהודי לא עוזר לו. לא, פה מדברים שהגוי רוצה בכל זאת. לא ראוי לתת לי את זה, זה לא הגיוני לתת לי את זה, אבל הוא לא עבר איסור. היהודי לא עבר איסור, כי באיסור מסייע זה רק רבנן, הוא לא עבר את זה. אבל מבחינה מוסרית הוא עבר, אבל לא מבחינה משפטית.